ביי לכולם, אני אוריה, ומחר עומדת להיות לי בת מצווה ואני סופר מתרגשת. ובסרטון של היום אני אראה לכם כל מה שכאילו בעצם קרה בבת מצווה, אם זה ריקוד, שיר, את האולם, את הכל, והולך להיות ממש כיף. אני אצלם לכם מהבוקר, אני אקום בערך ב6:30 בבוקר. אני מקווה שאני צריך לצלם לכם בתוך העולם, אבל בסוף אני אעשה לכם סקירה כללית איך היה. ואני ממש מתרגשת, יאללה, בואי נתחיל. טוב, אז היום הגדול הגיע, זה היום. אני התקלחתי כבר, שמתי רק שמפו, פעמיים חפפתי, וקרם פנים, וזהו. ועכשיו אני מתכוונת לצאת לאיפור, שיער, הכל, ואני ממש מתרגשת, אז יאללה, בואו. אוקיי, עכשיו אני הולכת לנסוע על המאפרת ולמסדרת שיער, יאללה. אוקיי, אז אני כאן עם המאפרת והמסדרת שיער, וסיימנו את הבייביליס עכשיו. כמובן שזה לא יישאר ככה, זה ייפתח, ויהיו גם חומרים על השיער וכל זה, ועוד לא התאפרתי. עכשיו בינתיים אני בהפסקה, כי לקח לנו זמן לעשות את הבייביליס, ובהמשך אני גם אתאפר. טוב, עכשיו סיימתי גם את האיפור, גם את השיער, הכל. עכשיו אני רק מחכה לאמא שלי שתסיים, ואז אנחנו נלך חזרה הביתה, וב6 בערך נצא לאולם. טוב, אז עכשיו סיימתי הכל, נפתחו לי קצת צלצלים פה, שימתי קצת בשפתיים, אני פה במבית. עוד מעט אמא שלי גם תבוא, היא מסיימת שם כל דברים קטנים וזהו. יאללה. טוב, אז אני כאן, כמובן שכבר לבשתי את השמלה והכל. תראו, זה נעליים שלמות, עקבים, ממש שוות. שמתי את כל התכשיטים והכל, רגע אני אפוך את המצלמה שתראו אותי. אני מקווה באמת שאני אוכל לצלם לכם כאילו באירוע, ושיהיה בסדר. יאללה, בוא נתחיל באירוע. טוב, ביי לכולם, תודה שצפיתם בסרטון. אני הייתי אוריה. אם עוד לא נרשמתם לערוץ, תירשמו, תפעילו את הפעמון, תעשו לייק. יאללה, ביי.